הכנה לשינה. בחודש אב צריכים להתאבל על חורבן בית המקדש. צריכים לעבוד על קו שמאל, היינו, לתת ביקורת על המעשים שצריכים להיות בדרך הקדושה, שהוא על מנת להשפיע, ואיך שהאדם מרוחק מעניין השפעה. בזמן שהאדם חושב על זה, הוא נמצא במצב של התרחקות מהקדושה, והוא משוקע רק באהבה עצמית, שכל הבסיס שלו, שעוסק בתורה ומצוות, הכל על החשבון למלות את הרצון לקבל בכל מילוי שרק אפשר למלות אותו. אילה זאת, בזמן שעוסק בחשבון של השפלות שלו, יש אז מקום לעורר הכאב של חורבן הקדושה שיש בכל אחד ואחד. ואז יקוים כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בנחמת ירושלים. רבש א', עניין שמחה.